ערב טוב ושלום רב לכם. סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. חשיפה בלעדית. חבר מועצת חכמי התורה, הגאון הרב ועדני שליטה, העביר דרישה לפי הימונה מקורבו חבר מועצת העיר בני ברק נתי נחום למזכיר מועצת החכמים במקומו של הרב אמיר קריספל. נשיא מועצת החכמים מתנגד למהלך. אחר שהובהר לשר האוצר שפטור ממע"מ ליוצא צבא בלבד לא יעבור את מבחן הבג"ץ, התחכם לפיד, גם מי שלא עשה צבא יוכל ליהנות מהנחה על דירות בשווי 600 אלף ש"ח, מחירם של דירות בריכוזים הערביים. ואם תצליח להוכיח שהצבא הוא זה שדחה את רצונך להתגייס, כמו רוב הערבים אזרחי ישראל, תקבל את ההטבה גם לדירות יקרות יותר. ובכן, הערבים בפנים. היחידים שלא יוכלו ליהנות יהיו החרדים, שהצבא כמובן סס לגייסם, ומחיר הדירות שהם צריכים עולה הרבה על 600 אלף שקלים. התנכלות? תשפטו אתם. ילד כבן 10 נפצע קשה בכניסה למירון, ימים ספורים לפני שרבבות אלפי בני ישראל יעלו לקברו של רבי שמעון בר יוחאי בלג בעומר. התאונה התרחשה הלילה בסביבות השעה 1:30 בין צומת עין זיתים לצומת מירון. הילד שמשפחתו הקימה אוהל בסמוך להר נפצע קשה ופונה לבית החולים רמב״ם בחיפה. בתוך כך ארגוני ההצלה, כוחות המשטרה ומגן דוד אדום השלימו את תחנותיהם לקראת סוף השבוע ולג בעומר הקרב ובא. והשאלה הגדולה שוב נשאלת, האם גם השנה תתרחש הקריסה המסורתית? הכברת תהיה כאן בכדי לדווח. בושה. אין מילה אחרת להגדיר את האלם שפקד את ניו יורק אתמול, כאשר התפרסם כי הרב שמואל איילר מרבני שכונת פארקווי בברוקלין ומנהל הסמינר לבנות, נעצר יחד עם שלושה רבנים נוספים בחשד שגנב כספים המיועדים לילדי חינוך מיוחד עבור הסמינרים שלו ותיקוני אינסטלציה. בסך הכל החשודים נאשמים בגניבתם של למעלה מ-12 מיליון שקלים. בבית המשפט שבו נכחו כלי תקשורת רבים נראה הרב כשהוא מרכין את ראשו. נשים חרדיות מסתכרות 30% פחות מנשים חילוניות, וזה גם כשהן עובדות הייטק. כך הוסף דוח מיוחד שהונח על שולחנה של הוועדה למעמד האישה בכנסת, אותה ועדה שאף חבר כנסת חרדי לא טרח לקחת בה חלק פעיל. מדיניות הממשלה שהושגה לאחר פעילות נמרצת של חברי הכנסת מעודדת מעסיקים לתת עבודה לגבר החרדי, ואנשים מה לעשות שוב נותרות מאחור. רחלי איבן בוים, אחת הפעילות לקידום מעמד האישה החרדית, אמרה בוועדה כי הנשים החרדיות בהייטק הן האודיות של ישראל. פסח שני הגיע וחסידים רבים התכנסו בחצרות האדמו"רים לטיש המסורתי בו שותים 4 כוסות, אוכלים מצות ואפילו שרים מניגוני פסח הראשון. הכוורת מגישה תמונות וידאו מטיש הקיץ אצל צדיקי הדור. הפקות הריאליטי בישראל גילו כוכב חדש, המשתתף החרדי. מהמשתתפות החרדיות ברי סימון, בעונה הקודמת של האח הגדול, דרך ג'קי אזולאי במאסטר שף, ואז בזוג מנצח, ועד לאחים גת שהפכו את ישראל והגיעו למקום השני בכוכב הבא. חרדים לא יכולים לזכות במקום הראשון. האם ההפקות מחפשות את הצופה החרדי או רק מחכים לפרובוקציה בשחור לבן? לבית האח הגדול בעונה החדשה שהחלה אמש לא נכנס אף לא חרדי אחד. וזאת על אף דיווחים רבים בקבוצות על מגעים שניהלו אנשי ההפקה עד לרגע האחרון. איתנו באולפן יוסי אופמן, סוכן שחקנים חרדים וחסיד גור לשעבר, שלפי השמועות עמד כבר בשערי הבית ונסוג ברגע האחרון. שלום לך יוסי. שלום וברכה. תגיד יוסי, יש אמת בשמועות? נכונות השמועות, וברגע האחרון החלטתי, ראיתי שלא מתאים לבן אדם, כרגע עדיין, לבן אדם שמשתייך לציבור החרדי להיכנס לכזה מקום. ולמה באמת לא נכנסת בסופו של דבר? יש לך בדבר ראשון שצניעות עם הבריכה, רוב הזמן נמצאים בבריכה, אז אתה לא יכול להיות שם בפרט עם בחורות בלבוש כזה. מה אתה חושב באופן כללי על חרדים בתוכניות ריאליטי? האם זה שליחות הסברתית או חוויה? אני באתי גם בשביל החוויה וגם כן לנסות להסביר. אני אישית ישבתי עם מספר מסבירנים בציבור החרדי, אנשים שעוסקים בהסברה של הציבור החרדי, ושאני דן נותן על שאלות, כל השאלות, על צבא, על עבודה, על ברית זוגיות למשל, על גיור, כל הדברים האלה, עברתי איתם ימים שלמים בשביל לדעת לענות תשובות בפריים טיים. תודה לך יוסי, ובעניין הזה נמצא איתנו אודי ליאון, מנהל תוכניות מועדפות בקשת ערוץ 2. שלום לך אודי. שלום רב. תגיד, למה גופי השידור כל כך רוצים את החרדים? האם הם רוצים לפנות לקהל החרדי, או שהם מחפשים להראות לציבור הישראלי את החרדי, ואולי גם לא ממש בצורה מחמיאה? כמו כל תוכנית ריאליטי, הגיוון והפערים והקצוות,
יוצרים יותר עניין. זה הדבר הכי טבעי בכל ריאליטי, מנסים להביא כמה שיותר אנשים מקצוות שונים, ברוב המקרים זה מייצר דרמה וסקרנות ומתח וכל הדברים הטובים. ולסיום, מערכת הכוורת שולחת ברכת מזל טוב לפרשן הפוליטי של בחדרי חרדים, ומגיש פינת הפרשנות בכוורת, יהודה סולובייצ'יק, לרגל אירוסיו אמש. עד כאן דברנו לערב. נשוב עם מהדורה נוספת אם ירצה השם ביום ראשון הקרוב, ולא לשכוח, היום אחד ו30 יום לעומר.